כשהגעתי פה למכינה, הרגשתי שאני בבית. יש לך למה לקום בבוקר ולא סתם להתבטל. מכינה שנותנת את הלב ואת הנשמה. כשתלמיד מגיע לכאן הוא מעלה חששות, איך הוא יתאים לכל מה שקורה פה, וצריך לדעת שבדיוק בשביל זה נועד המקום הזה. הקשר עם הרבנים, המפגש הנעים בתוך בית המדרש, הפעילות שמחוץ לבית המדרש, כל הדברים האלה מאפשרים לאדם שהרצון שבו מתעורר לאט לאט, הוא פתאום מוצא בעצמו רצון חדש, הדברים מדברים אליו, מתחברים אליו, והמקום הזה עוזר לו לחשוף את כל הטוב והעוצמה והיופי שנמצאת בתוכו. התורה מזמינה אותך להיכנס פנימה לתוך המעבדה הזאת, בוא כנס. הלימוד במכינה הוא רציני וטובעני. הכל שאלה של רצון. רצון להעמיק, רצון לעמול, רצון לעשות שינוי, להתקדם, להיפתח. התורה המיוחדת של בית המדרש שלנו היא בזה שהיא קשורה לארץ, למוסר מלחמה, מלחמת לבנון הראשונה, תשמ"ב 1982. בית המדרש מייצר את התורת חיים הזאת שכל אחד, כל יהודי צריך להיות שייך אליה. לפני שבאתי למכינה, כל העולם של הלימוד תורה לא כך דיבר אליי. אבל כשבאתי למכינה, דווקא במקום הזה, הבנתי שהדבר הזה הוא חלק מהחיים שלי. המכינה, שיהיה הכל מסודר, כל אחד צריך שידאג לעצמו, שיהיה עצמאות קצת. ואז כמה שאתה יוצא לחיים, אתה יוצא בן אדם תותח, אתה יוצא מפה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי האדמה. בגינון בעצם לומדים המון דברים על החיים שלנו. אחד מהדברים למשל זה שהפרחים בעצם נראים לנו נבולים, אבל הם מכילים בתוכם המון חיים חדשים. במכינה אנחנו מתחברים לאדמה, לטבע, לשטח. חבר'ה פה מתנדבים בחוות חקלאיות באזור, מטיילים, מנווטים, מתכוננים לצבא. כל הפעילויות האלה הם חלק מהלימוד, וככה החבר'ה מצליחים להוציא מעצמם עוד כוחות וכישרונות. והקשר האישי שמתפתח פה יוצר אמון אמיתי ביכולות של כל אחד להביא סגולותיו לידי ביטוי. יתיר זה משפחה, חבורה של חבר'ה נהדרים, מגוונים. כל אחד מרגיש במשפחה שהוא יכול להיות עצמו, בלי פוזות. מי שרוצה מקום טוב, כמו בית זה רק פה, מכינת בית יתיר.